אז שלום חברים, אני נגד ארי סרטון עדכון חדש. ארי, תגיד שלום. שלום. אז בואו חברים, אני מקווה שתאהבו את זה, תנו לייק, סאב, אתם לא צריכים סאב, אם בא לכם, סאב, מקווים שתשימו אבל. תכף נראה את הפתיחת חפיסות של ארי, פותח את החפיסות שלו של העדכון החדש. וארי, אתה רוצה להגיד משהו לצופים? כן, אני מקווה שתהנו מהסרטון, תשימו לייק. יאללה, נתראה בחפיסה של ארי. אז הנה היהלומים שלנו חברים. בואו אנחנו נפנק אתכם. ארי איתי בחפיסה של 111 עד 115. ארי, מה אתה רוצה לקבל? אני רוצה לקבל את הכי טוב כאן. הכי טוב כאן זה נראה לי זולה, כי קנטון אנטישמי. יאללה, פתח את זה. איפה? יהלומים, כן. אני מקווה שתלחצו ויהיה לנו מזל. עכשיו 3, 4, חכה, זה הגרוע. עכשיו תוריד. אל תעשה כלום. עכשיו, כולם 3, כולם, חכה, בוא נבדוק אם תצליחו לשים לייק וסאב לפני שארי פותח את החפיסה. 3, 2, 1, פתח. לא לגעת, שיהיה מזל. יש! פבלוביץ' 115! פבלוביץ'! יש! כולם, אתם חייבים להירשם לערוץ. טוב חברים, חזרנו אחרי הפתיחה מטורפת של ארי. 115 פאקינג אוברול. ועכשיו אנחנו הולכים לעשות המון דיון. ארי, האם אתה מוכן? סבבה, אני שולח לארי בקשה. עכשיו אני שולח בקשה לארי. יאללה, בוא נאשר. 1v1. תלחץ רדי. ארי, אני מפחד מול הבלם שלך. חברים, שתדעו, לפני המשחק חשוב לי לציין שזה לא יפר אם אני אתאמץ מול ארי, אבל אני לא מתאמץ פה כדי לרחם עליו. ארי, להתאמץ או שלא להתאמץ? לא, תעשה גרוע, אתה יותר טוב. סבבה, אני ארחם עליך. יאללה חברים, המשחק הולך להתחיל כל רגע. נחזור לכם במשחק. חברים, התחלנו את המשחק. לחיצות הידיים. התחלנו את המשחק. הנה הקבוצה של ארי. הנה פה. הוא התחיל. מה? למה לארי זה לא התחיל? זה לא התחיל לארי. יש פה באג? לא, רגע, זה קרס לארי. טוב, אני רחם עליך ואני לא אתחיל את שלא תתחיל גם. לא, צריכים להתחיל מהתחלה. לא, אני נותן לך פס. אני אחטוף לבוט את הכדור, לחטוף לו. אחטוף לו רק כדור. הנה, זה העיף אותה, חברים. אני אצא רגע. חברים, התחלנו משחק חדש. חזרנו. את 105, מה קשור 105? שיצקתי 115. ושיפרתי אותו גם ל-117. נשדרג אותו בהמשך ליותר מישין. וחברים, התחלנו את המשחק. פס יש לי שכתוב חטוף. כחול. כן, ברור שיהיה מהוויצ'ר. אל תצחקו עליי ששמתי את דייגו סילבה ברייטבק, פשוט אין לי רייטבק אחר. וכן. היום קיבלתי אותו. חלתי לקבל את וויין רוני יותר טוב. אבל לא נורא, יהיה שעות משהו. כי פתחתי את הפיק.
וחברים, אם הוא לא יתומם, לא דמיוני, אז אני ינקו של הערוץ, יש פה אדיטים על הערוץ הזה, שפשוט עשינו, הם אמרו בוא נעשה אדיטים, אני לא יכולה לעבוד כאבי, ועשינו, ועכשיו אנחנו בינתיים משחקים, אז לכו תשימו לי יותר שעבר. לא תפקיע לדון הרומה. נו, זרוק כבר. יופי, עד שאתה זורק. אין לך גם כך. ג'ונתן טים. אפשר, זה אדום. אם הכדור לא אצלך, כשהוא אצלך זה בטח. מה אתה מתמסר לפה? לא יפה. לא באמת. אין בעיה. עברתי את הבעלה 117 שלך. לא יודע, ציפיתי מישין 117 לאדום. פשוט אני בועט יותר מדי טוב. כי שכחת מול מי אתה מתמודד, אני מישהו בטוב. העולמי. אז ברור שהשוער שלך לא יצליח לדפף, נעשה איזה חוץ פאול שיהיה כבר מחצית, שהשופט ישרוק ודורק שריקה. דלג, טעית. הבלם שלך מצטלם, הוודיץ' הזה, אני לא יודע איך קוראים לו, וודיץ', אבל אני כן מכיר אותו, הוא אחלה שחקן מאוד טוב, אבל מה הוא מצטלם? אוכל 5-0. וזה אפילו לא בסוף המשחק, זה רק המחצית. את זה לא הכנסנו, זה הייתה בטח גרועה. מה זה הנפילה הזאת, ארי? מה זה, ארי? מה אתה עושה? מה זה? מסי. יש לי בקבוצה? שחקן מפעם או מהיום? זה החלוץ שלי. פה החלוץ שלי זה רוברטו. שאני ממש אוהבת שלי. לא, ג'וקרת, מספיק ההחמצות שלך. לא, אני באמת. מה זה, איזה הצלה. אם אני מפקיע פה בדקה 67. לא יהיה גול בדקה 67. נו באמת, איך אתה נוסע? בא לי רגע שתראה איזה גול יפה. בחיבור!
עכשיו אני אצחק עליך ואני אשלח את השוער שלי להתקפה. זה עדיין סרטון? כן. אתה לא יודע? ארי, מה זה? אתה אפילו לא חטפת לי. הייתי פה עם דונרומה, השוער הזה 1.90 ומשהו. איך הוא יכול לרוץ? תקל אותך. אלוהים ישמור. שנייה רגע. וואי, בגלל הקטע וטעות העפתי. אבל לא נורא חברים, אני הולך להסתדר ולקרוא להם את הצורה. ארי, רוצה עוד משחק? בוא נפתח עוד חבילה. אין לך כסף. אולי נפתח. טוב, שלום חברים, נתראה בסרטון המטורף הבא, יאללה ביי.